הכל כתוב מראש, צריך רק להפעיל את הראש. זהו תפקידו של פיזיקאי מדופלם. 1995, לפני 11 שנה, בבית מדרש קטן. הכל שם השתנה, זה התגלה. מה התגלה? התגלה רק שהשם שלו זה דויטש אפרים. תלמידים, רבותיי, השתתקו נא. אני רוצה להתחיל במשתה החגיגי. קבלו בבקשה את כבוד הרב יוסף צוריאל. כבוד הרב, בבקשה. תלמידיי, הבה השתתקו נא ונהיה מוכנים למשתה החגיגי. ראש מניין מרים כוס ראשונה ואומר, ברוך אתה אדוני אלוקינו. גוואלד. כבוד הרב, אני מצטער, הגלבנומטר התלקח והכיתה נשרפה כליל. אוי, אפרים, מספיק. מספיק כבר. אתה יודע, אפרים, כאשר ניסוי גלים הציף לך את הכיתה, מחלתי. אפילו כאשר נפל לך תפוח עץ על הראש בעת שחזור ניסוי של ניוטון, גם אז מחלתי. אפילו כשפספסת את הבר מצווה שלך כי נתקעת בתוך שדה מגנטי למשך יומיים תמימים, גם אז הרמתי עין. אבל לאחר למשתה החגיגי? גוואלד. היום אתה נשאר אחרי המשתה, אתה מסכם לי את כל ספר דניאל באלכסון מהפינה הימנית לפינה השמאלית. כן, כבוד הרב. ברור, כבוד הרב. אוי, אפרים, כל היום עם הפיזיקה שלך. מתי תבין כבר שהסקרנות הרגה את החתול? האמת היא שהסקרנות הרגה יותר עכברים מאשר חתולים. אפרים, כולנו יודעים שאתה מיועד לגדולות, אז אולי במקום ללמד פיזיקה של גויים תלמד תלמוד וגמרא. עזבו את אפרים, למה שלא תחכו לי בחוץ? אני רוצה להחליף איתך מילה. אפרים, אל תיתן לאותם השוטים הבזים לתשוקותיך לערער את ביטחונך. היפה שבמידות האדם, שיהיה שואל. אל תדאג. יום אחד, סקרנותך תציל את חייהם של רעך. וכל אשר עליך לעשות הוא להמשיך בדרכך, באותה הנחישות והנכונות. שיהיה לך בהצלחה. שלוש מלכות יויך כמלך יהודה במנוח בן סחר מלך בבל ירושלים והצרה ריתן בנה ולא חלקם תרם זה לא יכול להיות.